קסטה! 1 ב-4, 3 ב-10. אחי, בוא לפה רגע. תביא 2 קסטות, אחי. בשבילך זה 10, דיל פיצוץ. מה זה? אמרתי שקסטה 1 זה 4. 4 ועוד 4 זה 8, לא? לא, אמרתי שקסטה 1 זה 5 שקל. היי, ילד, אל תתעסק איתי ועם הארטיקים שלי. גנב, גנב! בחיים לא תצליח לתפוס אותי! אוף, אני לא יכול יותר! ככה בדיוק סבא שלך מת, לך תעזור לה, דפוק. תתעורר כבר, נו, תתעורר. לא התכוונתי שזה מה שיקרה, תתעורר, בבקשה. וואי וואי וואי, שמש זורחת מעליי, ליי ליי, כמו דג במים אני חי חי חי, לפי הקצב של המטקות אני זז ולא חושב יותר מדי. וואי וואי וואי, שמש זורחת מעליי, ליי ליי, כמו דג במים אני חי חי חי, לפי הקצב של המטקות אני זז. גם כל כך חמד לים, מתארגן תוך שנייה מחכה לך.